חדשה באופק. ומישהו היה קורא אותה לחגיגה, לא היה אדם עובר ברחוב מרוב תופים והוללות. אבל עכשיו אף לא אישה באופק. כן, מלבד... שכנותיי. בוקר טוב. בוקר טוב לי. נו, אל תחסי כל כך, את הורסת את פנייך. פניי לא נזכך. הלאה, איך אנו אנשים מתנהגות? כעת אני תופסת למה הגברים אומרים מה שהם אומרים עלינו. כנראה צודקים. אנו טורחות וקוראות אותן לאספה לשקול דבר חשוב מאוד, ומה קורה? כל הנשים צורכות במיטתן. הן יבואו. קשה להסתלק, מי כמוך יודעת, יש בעל, מטבח, ילד, עסקי הבית תובעניים כל כך. ומה שמנקר אצלנו הוא הרבה יותר תובעני. ספרי לנו מהו. משהו גדול. גדול. אלי, כמה גדול? מספיק גדול בשביל כולנו. אז למה זה איננו כאן כולנו? איני יודעת, אבל זה משהו שהפכנו בו כבר לילות שלמים. לילות של נפתולים ונדודי שינה. רק אנו הנשים נושיע את יוון. רק אנו אנשים? יוון אומללה. אבל אם נצליח לשכנע את הנשים מכל המקומות הללו לחבור אלינו... עצון נציל את יוון. אך לי, איך אנו אנשים יכולות לעשות דבר כה רציני וכה פוליטי? שכל נשקנו זה רק שמלות שקופות והדרדות וסנדלים קטנים וחמודים. ממש ובדיוק. שמלות שקופות וברדרדות וסנדלים קטנים. כן, זהו. זה הכל. זה הכל? לא, אם מצא עוד גבר שעדיף את חניתו. ובכן, אמרו לי אתן, קלה וניקה, לא כל הנשים היו צריכות לבוא. לבוא, היו צריכות לעוף. אשר לבנות אתונה זה טבע בריאתן, עושות הכל, קצת מאוחר מדי. אבל הביטו, הם הגיעו. אתם מכירות את אלה? נשות הפרברים. איגוד נשות הפרברים. כן, הללו ממש ראשונות לכל דבר. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. נו, תסלחו לנו על האיחור, אל תהיו כאן חמוצה, תגידו משהו. אירינה, יקירה, מה יש פה כבר להגיד? קשה לומר שהעניין כולו הטריד אותך באופן מיוחד. אנחנו רק חיפשנו את החגורה בחושך, זה הכל. מהו העניין כולו? חכי עד שתבואנה גם האחרות. מי אפשר אחרת? אבל ראו, בנות ספרטה! ספרטניות כאן. בוקר טוב. בוקר טוב. סליחה על האיחור, פשוט חיפשנו את החגורה בחושך, זה הכל. או פפיטו, כמה יפת. או למיטו יקרה. או... קליפסו. איזה צבע נהדר יש לך. אפשר לומר שאתן מסוגלות להכריע פר. מסוגלות ועוד איך. ומי הנערה הזאת? מנייני? ברטיה. סלחו לי על האיחור, חיפשתי את החגורה בחושך. את מבינה זה הכל. בוקר טוב, קרטילה. את חמודה כמו כיכר של דשא ירוק. והגברות הללו? מקורית, אבל נשים מאורגנות. כן, בקורית הכל אפשר. חיפשתי את החגורה בחושך, זה הכל. זה נכון. אבל ניגש אל המלאכה. מי זו אשר אספה את הלול הזה, ולמה? אנו. יפה, ובכן, מהו העניין כולו? נאמר לכם. אבל קודמת לכך שאלה אחת. אנו מקשיבות. בדבר בעליכן, אבות בניכן. זה לא מרגיז אתכם שהם תמיד מתרוצצים מאי שם עם הצבא? אני קוראת את התרשים, יש בכן אחת, אשר ברגע זה, בתוך ביתה ממתין לגבר. שלי במלחמה כבר 5 חודשים. הוא לא קרא עין מן הגנרל שלו. שלי כבר נמצא עוולות. ושלי רק מקבל חופשה וחוזר מיד אל החזית עם הכידון היפהפה שלו. מהיום שבו פרצה המלחמה, אין למצוא אפילו קצה זנב של 100 אב. אך די! מה שחשוב הוא, אם נמצא לנו דרך לשים קץ למלחמה, האם תלכו איתנו? איזו שאלה, למען השלום. כן. גם אני. אנחנו איתכן, זה בטוח. אנחנו לצדכן. אם כך, אז הרי לכן העניין כולו. נשים, בנות. אם באמת נרצה לכפות על הגברים את השלום, אנחנו חייבות. חייבות להינזר. ממה בדיוק? תוכלו? אפילו אם נמות מרוב מזור. ובכן, אם באמת נרצה לכפות על הגברים את השלום, אנחנו חייבות להינזר מהגברים. מה? לא מביטות בי.
מפקפקות, חברות. הרימו ראש. לכו איתנו גלוי, אתם תאכלו? אני לא אוכל. שתימשך המלחמה. גם אני. שתימשך, כן. בולטיה? מותר לי יש! אין פלא שהמחזאים כתבו טרגדיות הנשים. אך אתן הספרטניות. אם תצטרפו אלינו יהיה לנו סיכוי. ההקרבה יקרה מדי. אבל אנחנו נלך איתכם. או פפיטו! או למיטו! או... השלום קודם לכל! זאת לשון ספרטנית אמיתית. אך אם אוי לי, אם באמת נתנזר מן הדבר הזה, יבוא באמת שלום? ומה חשבת? ודאי יבוא שלום. באמת? פשוט נשב מקורבלות, מבוסמות מכף רגל ועד ראש. וכשהוציאו הגברים את כלי נשקם להסתער עלינו, נגיד אנחנו. לא. עד שיצאו מדעתם. ככה שלום בכיס, שמחו עלינו. אלים, ומה אם הגויים פשוט יקומו וילכו להם? אז נצטרך לשוב ולעמוד? כן, אז שלנו. אך הם לא יעשו זאת. ומה אם יסרבו למיטותה? תצמדי ואם לדלת. יכו? אם הם יכו, מוטב להיכנע. אבל הנה חמוצות. אתן יודעות כיצד. נדמה לי. ובכן, בסדר, אנחנו מצטרפות. אני חושבת שבספרטה השלום הוא בר ביצוע. אבל אתם, אתונאים? הלא אתם מחכרי קרבות? את זה, אני יודעת איך לפקוח את אוזנם. אני רואה עדיין, איך? ככלות הכל, הלא ספינותיהם איתם וערימות של כסף יש באקרופוליס. באקרופוליס. יקירתי, היום אנחנו משתלטות על האקרופוליס. את המשימה אנחנו נתנו על הקשישות ביותר. אנחנו, הנותרות, נעלה למגדל להקריב קורבן. אתם תופסות? אם אנחנו שמות שם את הרגל, אנחנו שם תמיד. יחי המרד! אני רואה שאתן בהחלט אסטרטגיות מוכשרות. ובכן, דמיתו, הבה נשבע כולנו. הגידי את, אנחנו נשבע. רגע. ניקח את הגביע, נמזוג ביין בסיסי ונשבע שלא נוסיף טיפה אחד של מים. מוצא חן בעיניי. הביאו לי את הגביע. ואת כד היין. נשים, שימו את ידיכם על הזבח וחיזרו בדיוק על מה שהוא אמר. לא יבוא אליי שום גבר, בעל או אהוב. לא יבוא אליי שום גבר, בעל או אהוב? אפילו אם מסתער עליי. אפילו אם מסתער עליי? אולי סיסרת, אתן נפצות את ליבי. אשב לי בבית בזיחה, נזירה ומנוזרת. אשב לי בבית בזיחה, נזירה ומנוזרת. לבושה בגד משי ברדברד ודקיק. לבושה בגד משי ברדרד ודקיק. והצית בחלציו ערגה. והצית בחלציו ערגה. לא אתמסר לו. אתמסר לו! לא! לא אתמסר לו! ואם יאלץ אותי? ואם יאלץ אותי? יש קו קרה מאוד ולא אזוז. אשכב קרה מאוד ולא אזוז. אם אנצור את השבוע אשתה מן הגביע. אם אנצור את השבועה אשתה מן הגביע. אני נשבעת! אני נשבעת! אנחנו נשבעות. יפה מאוד. או אפרודיטה בת המוות, יחי המרד! יחי המרד! תמשו את האקרופוליס, את המבצר שינו עלינו, את המקדש הזה בראש הסלע. תמשו את האקרופוליס. קמו וערכו פשיטה, וגם חפרו את הדלתות. תפסו את האוצר. אוצר הגנד הפרסים גמרו אותו, זה מאומן. סליחה, לגפור. חיפשתי את החגורה בחושך, זה הכל. עכשיו, בנות, קדימה למגדל! האקרופוליס! הסב יודע למה! לא יאומן כסופר, מכין נשים עלה על האוצר. ביזות פסל לאתנה באקרופוליס! וגם חסמו את הדלתות! מי פילל שנחטוף מכה כה גדולה? וממי? מנקבות! נשים אשר חלקו איתנו לחם ומיטה. שומו שמיים, קמו וערכו פשיטה. קומו! עכשיו! כל מי שסולד בחלציו!
בוז לנשים! בוז לנשים! קדימה גברים! קדימה גברים! לנו הניצחון! לנו הניצחון! לנו הניצחון! היום אנחנו השתלטנו על האקרופוליס. יחי המרד! יחי המרד! אנו איננו אנשים, נכון, אך יש ממנו גם דעה ויכולת להבחין בין שכל טוב וטיפשות רמה. הידד! הידד! חוצפת נשים. חרפה. המושחתות הללו, איזו מהומת קופים הקימו! שוטר, גש לאחת הנשים כאן ושים ידיה בכבלים. אם הוא רק ייגע במישהי מאיתנו, חיירתמיס, שוטר אחד פחות יחיה בבטלה. כן שוטר, אתה מפחד או מה? אני מפחד. שים ידיך וקח אותה. אם רק תנסה לשים עליה את היד, נזרוק אותך מהדלת האחורית. מהדלת האחורית, מה? שוטר, קשור את הלכלוכית הזאת המנפנפת בלשונה. חיילות, אצבע, אם תונף עליה, יצטרכו לקרוא כאן לרצון אחר. עוד אחת. אני אאסור את הנשים עליו. אני נשבע, סוף יבוא למהומה הזאת. אדוני הפקיד, האם יש סתם לדבר איתן? נשים, אמרו לי, בבקשה, על מה נעלתן את שערי האקרופוליס? על מה? לשים את ידינו על הכסף כמובן. אין כסף, אין מלחמה. לדעתכן, הכסף הוא סיבת המלחמה? לדעתי, הכסף הוא הסיבה להכל. ומה אתן מתכוונות לעשות? אכן זו שאלה? מעתה והלאה, אנחנו נפקח על האוצר. לפקח על האוצר? מדוע לא? זה מצלצל מוזר? הלוא אנחנו אחראיות על תקציב המשפחה. ומה בדבר ביטחון העם? זאת הניחו לנו. לכן. לנו! כלומר, עבדנו. בשובכם המלחמה התעניינו ושאלנו, מכירתי, האם היה היום דיון באספה בדבר שביתת הנשק? ותשובתכם? אין זה עסקך סתמי. המלחמה היא עניין לגברים. ובכן, החלטנו, אנשים, לקום ולהשמיע קול. עכשיו תורכם לשתוק ולהקשיב. כעת אנחנו נשנס מותיים ונושיע את יוון. אתם תושיעו את יוון. מגוחך. אם יש פה משהו מגוחך, זה אתה. סליחה? אני לא אקבל פקודות מפי אישה! זה מה שמטריד אותך? בוא קח אתה את לשוק, חזור הביתה, תווה תמר וירוק וטפל בילדים. אני אומרת לך, מלחמה היא עניין לנשים. אך נשים, אתן אינכן תופסות... מהו פשרה של מלחמה? אם לא אנחנו, מי ידע? מי ידע את הבנים שאתם הפכתם לחיילים? אותם החיילים המתים, הרחק ולחינם? ומי הן אותם האימהות אשר בנם חירפו נפשם בשדה? חידלו! אין צורך להעלות כאן זיכרונות כל כך מרים. ועוד במקום אהבה, נותרה ממנו רק מיטה ריקה. אך בכל זאת, בוודאי יימצא עוד גבר שיוכל לתלות בכם. לתלות עצמך! לך תערוב מתים! לא חסר לך! עכשיו קבל על זה תבואת מופרעה! הלב עניין המוות! חוצפת נשים! חרפה! לא! לא! אשוב אל בית הדין! ושם מראה לחבריי שעלול לפעול כלפי חרפם! לילה לילה היא רוקדת לצילי הבגלמה, הכפרים נותנים לה קצב, היא רוקדת לעצמה. בכפיים, תנו לה קצב בידיים, תנו לה קצב ברגליים, להגב הנעליים.
שום גבר בא לעוף! והנה נשיקה זקנה. קשיחות, רגשות, התלות! שקט ינשופית! תני לי נשיקה זקנה? לא יבוא אליי שום גבר בא לעוף! קשיחות, רגשות, התלות! אם כך נצא למחול דודים? רגלי חייו של קוצים! רגליים סירות אל עדות לגבורה וכוח. רוצף פצח את לסתך סבי? אוכל לשאת בך חימי. ואולי נשלח רגלי בפרצופך? אז יחשף ישבלך לראווה. נוכל עוד לרסן אותן. טירוף זכר אחז בהן. כולן מתעקשות לחמוק מכאן. אחת ניסתה לחמוק בדלת האחורית. הנה, דלת כוחו של פן. השנייה ביקשה לגלוש מן החומה בחבר. והשלישית טיפסה על גב אנקור, מוכנה להמריא ישר על בית הראשת הקרוב. הייתי צריכה לדחוף אותה חזרה בציציות ראשה. אאו! כולן מוצאות תירוצים להימלט. תראי, הנה אחת נוספת. לאן את כל כך ממהרת? אוי! אלי! מה לעשות? והפשטן הנהדר שלי נשאר בבית. לא סרוק. כן, עוד אחת שמחפשת איזה גבר שיסרוק את פשטנה. חזרי מיד לשם! לא! אני נשבעת לך בעלת ירח. ברגע שאגמור. אחזר. אמרנו לא! אוי, לא קורנת! המשגיחה על אנשים בלידתן! עשי את קולי, עשי את הלידה הזאת עד שאמצא מקום אחר ולא קדוש. ומה טעון תיקון בך? אני יולדת ילד עוד מעט. אבל אתמול לא היית כלל מעוברת. ומה בכך? היום כן. עכשיו אסור הביתה למצוא לי מיילדת, כבר לא נשאר זמן רב. מעולם לא שמעתי הבלים כאלה. ומה זה פה? מבצבץ מתחת לשמלה? בן! זכר! קטן! בן קטן, הוא מצלצל? אבל זה משהו חלום. אולי ילדה? אולי סיר או... חיילים, זאת קסדה! ואת עוד אמרת שלצירי לידה תוקפים אותך. כן, זה נכון, תוקפים. ובכן, לאיזה צורך הקסדה? חששתי פן יחדלו כאביי כאן, במקום המקודש הזה. ואז הייתי ממליטה את גוזלי בה, כמנהגן של העונות החביבות. חדל עם השקרים! אנחנו מבינות שנפשכן יוצאת על הגברים, אבל אינכן מבינות? הם משתוקקים אלינו? לא פחות. תהיו בטוחות, לילותיהם קשים מספיק. רק סבלנות. רק סבלנות מעט, ואנחנו ננצח בקרב. רדי אליי! בנות, תתקרבו לכאן, מהר! מה הדבר? גבר שלא יכול להסתיר את גודל אהבתו. אוי, אלים, שמרו עלינו, שלא נסתם דרך הישר. מי הוא? מירינה! קינזיאס, בעלי. אם כך, קדימה, עצלי אותו ובלבלי אותו. תראו כל מה שיוצא מלבד, מה שנשבענו על היין, לא לתת. ביטחו בי. אנחנו בוטחות בך, אבל נעזור לך רק בהתחלה. כל שאר האנשים להסתלק. בנות, להסתלק. בשם כל האלים, אני אחוז הוויות ופרקוסים, שריריי נוקשים כל כך. עצור! מי הוא האדון הנכבד המעז להתקרב אל עמדתנו? קינזיאס, בקוף. קינזיאס! בקוף! בעלה של מירינה. כמובן. ברוך הבא. מה מביא אותך לכאן? תוכלי לקרוא למירינה לכאן. אלי, מה אין חיים בלי נשים? איני אוכל, איני ישן, חוזר הביתה. מה מוצא? ריקות? עצבות שאין לסבול. אני חלל של אהבה. אני חלל של אהבה. בסדר, אנחנו מיד הולכים. אומרי? תני לו קול שיבקש. נשקי ותתמסרי. תעני ותייסרי אותו מלבד.
לא יבוא אליי שום גבר בעל אהוב. אני אוהבת, משתגעת, לא אח. הוא בז לאהבה. לא ארד עליו. מירינה! איזה דיבורים הם אלו? רדי למטה חמדתי. לא ולא. מדוע לא? מדוע לא? מדוע לא? אינך זקוק לי. זקוק לך? אלי, הביטי בי. לא, די בכך, שלום. אם לא בשבילי אז... בשביל ילדנו. האין זה מעורר חמלה? 6 ימים, בלי מקלחת, בלי מזון. 6 ימים. אין לי ברירה, האימהות הזאת. קצפה וחיבתה רק מלודים את אשת אהבתי. איזה יפה היא. ילדי הקטן. איך זה מתוק כבני נולד מתועב, כבעלי. את רואה מירינה, כאשר את מתנגדת לטבע האנשים, אותי את מציירת ואת עצמך את מייסרת. בבקשה ממך, בלי ידיים. ומה עם רכושנו? ביתנו? הכל מתאבק, הסריגה שלך שנפרמה כולה. לא אכפת לי. ונדרנו הקדושים, לאפרודיטה. לא אכפת לך? כלל וכלל. באמת, מירינה, תחזרי הביתה. לא שוב הביתה טרם. תחתמו על חוזה שלום. מה? זה הכל? בסדר, נחתום לכם על חוזה שלום. כן, מצוין. קדמו על החוזה ואז אשוב הביתה. לעת עתה, אני קשורה בשבועה. ובכן, לעת עתה, שכבי איתי. מה? השתגעת! כאן לפני הילד. הנה, הלך. לבנדר ירוק, דילי דילי לבנדר כחוק, המלחמה תיגמר, דילי דילי. עכשיו אין שום מכשול לאהבתנו. אבל היכן? כאן, בכוך של פן. והשבועה? על ראשי ואחריותי. טוב, אם ככה אתה אומר, אלך למצוא מיטה. אין צורך במיטה. האדמה מספיקה לי. אתה על אדמה מזוהמת, יקירי, לא עושה זאת. אותי אוהבת ועוד אין שום ספק. הנה לך מיטה. ואני רק אפשר את בגדיי, אך... אוי, יבוא, יהיה לנו מזרון. אין צורך במזרון. לשכב על זה היום. אני משיקה אחת דתי. רק רגע. אני נשבע, עוד אתפוצץ. אלך למצוא מיטה, מזרון, אני אחוז זווית. הנה לך מזרון, ועכשיו רק קפוץ למיטוטה, ואני אוריד את לבושי, אך... אבוא, יהיה לנו קר. איני זקוק לקר. אבל אני זקוקה. לפי מיטב הבנתי, אפילו אורקולס לא היה עומד בזה. הנה לך קר, ערם ראשך אהובי. הנה, עכשיו הכל מוכן, קפצי. ואתה תזכור מה דיברנו בעניין אותו נדר, נכון? אזכור, קפצי. המתן, האם הכל מוכן? אני נשבע כך, קפצי. אוי, אין לנו סמיכה! שני השאול! אני אהיה לך לשמיכה. אשוב כהרף עין. היא ממיתה אותי בסמיכותיה האישה הזאת. הנה לך סמיכה, הזדקף אהובי. אהובך זקוף כבר שנים. מה דעתך על מעט מי בושם? לא, חיי אפולו. כן, חיי אפרודיטה, אם תרצה או לא תרצה. אלי, עשה שהקנקן הזה יעבד. מירינה, אני אהיה לך לשמיכה לבי בושם, אבל קפצי אחרת אתפוצץ. הנה, הושט את ידך אהובי. את יודעת, אני לא מהמבוסמים, אבל בשבילך. או, טיפשה שכמותי! הבאתי בושם רוסי! אין דבר, גם הוא יספיק. רק רגע! אל תלכי יותר, מירינה. אל תביאי שום דבר, איני עומד בזה יותר. סוף סוף נמצא לי הקנקן הטוב. ואצלי נמצא טוב בקנקנים, והוא מוכן במזמן רק לך. כמובן, ואני רק חולצת את נעליי, ואגב, קינזיאס, אתה תזכור מה דיברנו בעניין אותו חוזה, נכון? אשתדל. קדימה, קפצי. קפצי.
מירינה. מירינה? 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 מה קרה? הלכה? נסע רגלה ונטשה אותי? עומד? עכשיו צריך למצוא מישהי שתיטול את יתומי הכת והרעב ותעלה לו ארוכה. נשים! נשים! חוזר בוצע! חוזר! מים לא לגמתי, עיניים לא עצמתי. אתונה! אוי לו להראותי את הדרך אל מועצת העם. אני נושא לי מכתב. הסיסמה? סיסמה? אגן האלחיים? שרירים נוקשים. הנה נציר של ספרטה. באתי לקיים שיחות בדבר שביתת נשק. שביתת נשק? זה דבר, גם לי דבר. אמור נציר, ספר את האמת. כיצד הדברים בספרטה? קשים. קשים מאוד. אין איש חושב אלא על הנשים. ומי לדעתך אשם במצוקה הזאת? למיתו ופטמיתו. הן וכל נשות העיר ברחו ממיתותיהן ונפלו לנו כגדוד. וכיצד אתם עומדים בזאת? בקושי רב. החצופות נדרו לא לקיים איתנו שום מגע עד שנביא חוזה. הנה חוזה. הבנתי! זו מהפכה כללית שהתפשטה בכל רחבי יוון. אתה, חזור לספרטה, גייס משלחת שכוחה יפה ותגיע שוב הנה. אני אסדיר את הדברים כאן באתונה. איש כלבבי אתה אדון. תודה לך. דוניסיוס! ברוך בואכם רבותיי לאתונה. ברוכים תהיו, בני אתונה. אז... מה שלומכם, ספרטנים? יכול אתה לראות. אסון גדל מיום ליום. אולי נקרא לליסי וסטרטה, להן יש תרופה. כן, הנה, הביטו, אותה מכה. קראו מועצה לסדר. קרא לליסי וסטרטה, אנחנו צריכים אותה. ובכן ספרטנים הגישו הצעה. רצוננו לדון בחוזה שלום. יפה. גם רצוננו. קרא לליסי וסטרטה, בלעדיהן לא נשיג דבר. קרא לאיזה ליסי שתרצה, אך תקרא. ליסי, סטרטה. הגיע שעתכם להיות גם קשות אך גם נוחות. אתן מסתכלות כאן על האליטה שבאליטת יוון אשר הסכימה פה אחד לשים בכף ידכן את גורלה ולהוציאה מסבך המלחמה. איך זה קשה כל כך? כל עוד תפסיקו להתנהג כמו גברים. עינינו אל הנשים, נכון, אך יש עימנו דעה ויכולת להבחין בין שכל טוב וטיפשות רמה. עכשיו מה נאמר לשני המחנות. במלחמה הזאת כולנו יוונים, ובכל זאת גדודים פשטים בכל הארץ. בני יוון קוטלים בני יוון ובוזזים ערים יווניות. האם חלף זמן רב כל כך מהיום בו באתם לבקש עזרה? מה ביקש צריכם? צבא מהעיר אתונה. 4,000 רגלים הוצאנו בשבילכם, ואיך גמלתם לנו? באתם לטפוח בנו טבח. אין לתת אמון בספרטנים, לי! אם לומר את האמת, איני נותן אמון אפילו בעצמי. גם אתם, אתונאים. לא זכרו לכם איך בתקופת שפלנו בא לכאן צבא זר והיכה בנו? עד שבאו הספרטנים והצילו אותנו. נאום נפלא. למה אנו נלחמים איש באחם? מדוע לא נקרות שלום? ספרטה מוכנה, גברתי. לא נבזבז עוד זמן. עמדתם של בני בריתנו לא שונה מעמדתנו. ורצונם הוא רצוננו. נשותנו. ממשלתי תומכת. הורי! גד! תנאי
מידד. תשבו על קיום התנהגות יפה מכאן והלאה, ואחר כך כל איש הביתה אשתו. אבל נסיים את העניין מיד. קדימה, אחריכן. Teach me to dance, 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 dance. תיכון אחד אב, 2023 שכבת י"א כמובן